שלום לכם. היום אני אסביר לכם איך לפרוץ את האייפון בכל גרסה שהוא בעזרת שתי תוכנות פשוטות וקלות, האחת רדסנואו, השנייה אבסנט. את הלינקים להורדה אני אפרסם בסרטון שלי מתחת, את הלינקים לווינדוס ולמק. ההבדל ביניהם זה שרדסנואו פורץ את כל הגרסאות ואבסנט זה פורץ רק את 5.1.1. אוקיי, נתחיל עם רדסנואו. נכניס את האייפון למחשב, נחבר אותו. לאחר החיבור, התוכנה תזהה את האייפון ותכתוב פה את האייפון ואת הגרסה שלו. לאחר הזיהוי, נלחץ על Jailbreak, ובקטע הזה נכבה את האייפון. לאחר הכיבוי, נלחץ על Next. כאן אנחנו נתבקש להיכנס למצב DFU באייפון. בשביל לעשות את זה, זה תהליך קצר. לחיצה 3 שניות על כפתור הכיבוי. לאחר ה3 שניות, בלי לעזוב את כפתור הכיבוי, לוחצים ביחד גם עם כפתור הבית לעוד כ10 שניות. לאחר ה10 שניות, עוזבים את כפתור הכיבוי וממשיכים ללחוץ על כפתור הבית לעוד כ15 שניות. לאחר הכניסה למצב DFU, התוכנה תזהה את זה לבד ותתחיל להריץ את הפריצה. בלי לגעת בכלום, לא בתוכנה ולא באייפון, הרדסנואו יסיים את הפריצה, ולאחר שהוא יסיים אתם תוכלו לצאת מהפריצה ויהיה לכם אחרי הריבוט שהתוכנה תעשה בעצמה, הפריצה תהיה על האייפון שלכם. עכשיו, בהרבה מקרים האייפונים לאחר הפריצה עם רדסנואו, אפליקציות או הסידיה עצמה נצבד בלבן. אז מה שעושים בשביל לתקן את זה, מחברים את האייפון שוב למחשב. לאחר הזיהוי כרגיל לוחצים על אקסטרה, לאחר מכן על Just Boot, וכאן מחבים את האייפון וכאילו עושים את התהליך כמו שעשינו מקודם. מחבים את האייפון, לוחצים Next ונכנסים ל-DFU כמו מקודם. 3 שניות על כפתור הכיבוי. לאחר מכן מוסיפים לחיצה גם על כפתור הבית לעוד כ10 שניות ביחד עם הכיבוי. לאחר מכן, אחרי 10 שניות, עוזבים את כפתור הכיבוי וממשיכים ללחוץ על כפתור הבית לעוד כ15 שניות. לאחר מכן הוא יריץ את התוכנה של ה-Just Boot, האייפון ידלק עוד פעם, והפעם הוא יהיה עם סידיה נורמלית, עובדת והכל טוב ויפה. עכשיו, לאחר שסיימנו עם זה, נעבור לתוכנת פריצה הבאה, שזה אבסנט. אבסנט פורצת רק את 5.1.1, והיא מהקלה ביותר שעד עכשיו אתם בטח ראיתם. אתם מפעילים את התוכנה, מחברים את האייפון למחשב. השורה שיש פה, plug in your device to begin. להכניס את המכשיר שלך כדי להתחיל. לאחר שתכניסו את המכשיר, השורה הזאת תשתנה ויהיה פה כתוב את האייפון ואת הגרסה שלו. הלחצן הזה שכרגע לא לחיץ בגלל שהאייפון שלי לא מחובר, אין מכשיר שמחובר. הלחצן הזה שלא לחיץ יהיה לחיץ כאשר אתם תחברו את המכשיר, והאותיות פה יצבעו בשחור ותוכלו ללחוץ עליו. לאחר שתלחצו עליו יתחיל פה להתמלא הקו הזה פה. לאחר שהוא יתמלא הוא יכתוב לכם פה enjoy, וברגע זה האייפון יעשה ריבוט לבד עם עצמו, שזה בעצם כיבוי והדלקה. הדלקה מחדש והאייפון ידלק עם הפריצה בתוכו, הכל בסדר. למי שלא הבין ממקודם איך להיכנס למצב DFU, אז יש לי סרטון שמסביר את זה ואני אפרסם אותו גם מתחת הסרטון שלי עכשיו, למי שעדיין לא הבין, ואני מקווה שנהניתם והצלחתם לפרוץ את האייפון שלכם בקלות. אז תודה רבה ולהתראות.